גביע הטוטו, המחזור השני, הפועל קריית שמונה מול מכבי חיפה. אנחנו איתכם באצטדיון מרים עם שי ברדה ועם ברק בכר. קריית שמונה ומכבי חיפה, האוהדים של מכבי חיפה בדציבלים גבוהים. כדור שנשלח טוב עכשיו לעמדו סניה, סנגלי בין ה-27, מוסר את הכדור, רוצה אותו בחזרה, מקבל אותו לפני שהוא יוצא, מעביר כדור חלש, הנה בעיטה ראשונה לבר השער, וגלאזר עוצר את הניסיון הזה. אולי באמת צריך לתת קצת מקום לצעירים, בואו נראה את הניסיון הזה להסתנן לתוך הרחבה שם, אבל זה לא ממש יסתדר לקנג'י חורה. הכדור נלקח ממנו, מאבק שם, ניינג'ל לא מסתדר במאבק הזה, וזה הופך להיות מסוכן. תראו את החדירה לתוך הרחבה, ואיזה שער נהדר! 1-0 לקריית שמונה. ניב גבאי בן ה-19 שגדל בנוער של מכבי חיפה, ושמענו שהוא מתרגש לקראת המשחק הזה, עושה כאן פעולה גדולה על הראש של ניינג'ל לונברג, ומזווית ממש קשה. איזה גול! מטרה בכדורי הקרן. וואו, זה באמת מסוכן. אוי, ואבוי לה למכבי חיפה. 2-0 לקריית שמונה עם השער הזה של עמדו סניה, ומכבי חיפה טוענים שנעשתה כאן עבירה, אבל בינתיים קריית שמונה חוגגת את השני שלה, והצרות בקו האחורי של מכבי חיפה הן צרות גדולות מאוד. כן, ורק מתגברות, כי גלאזר ישר סימן חילוק ומחזיק את הברך, זה מאוד מאוד מדאיג. הוא נתקל שם בצונאמי. מה שנקרא צרות מאוד בצרורות. שרצקי, הקפטן של קריית שמונה, עם מסירה לא טובה. עלי מוחמד קרא את זה והתערב בדרך. וואו, איזו טעות של רטנר, בביתה של שרצקי! איזה שער נהדר! אריאל שרצקי מניף את הרגל ויורה את הכדור הזה אל הרשת של מכבי חיפה. 3-0 לקריית שמונה מול מכבי חיפה בפתיחת עונה מזעזעת. שני משחקי גביע הטוטו, בשניהם היא נקלט לפיגור של 3-0, ופה עתידנו לפנינו. עבדולה זאדה מוסר כדור למרכז, איזו עדיפה נהדרת של אלווין. הייתה בעיטה רכה מדי, יכול להיות. לא התלבש נקי לגמרי, לחלביש תופס את הראש, אבל שוב הקלות, הבלמים של מכבי חיפה פשוט עומדים במקום, הם לא שומרים שחקנים, ויש משמעות לזה שיש שם שחקן. כדור שלי למטה לתוך הרחבה, סיבוב טוב, הכדור הולך אל העמוד, היה גיא מלמד. וטננבאום נתן פה נגיעה. כן, נתן? נתן. אפילו שנייה אחת הוא לא מוסיף. קריית שמונה מנצחת 3-0 את מכבי חיפה, מחזור שני בגביע הטוטו, הפסד שני ברציפות למכבי חיפה.